תמונות, אבל הבאתי את הכובע הזה שקניתי במוסקבה $10 ב-1971. אנחנו נתחיל, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות, אנחנו נתחיל את הערב עם שירה של נטע שטאלר. אמרו לי שאנשים הביאו פלאפונים, אז נא לכבוד אותם. הביאו פלאפונים? איפה יכול להיות?
רבה לך. מספרים, כולנו יודעים שהמשטר הסובייטי לא כל כך אהב שאומרים ששם לא טוב כיכר ליהודים. אז רצו לעשות איזושהי פעולה של יחסי ציבור וביקשו מכל היהודים שיכתבו מכתב לקרובים שלהם בחוץ לארץ שהכל בסדר, מותר להם להתלונן על שני דברים. אז הגיעו איזה אלפי מכתבים בכל תפוצות ישראל שבהם הכתוב כאן ברוסיה הסובייטית הכל נהדר, אבל חסר לנו סוכר ונרות. אז התחילו לעשות קמפיין לאסוף סוכר ונרות, עד שאיזה יהודי אחד זקן אמר, אתם לא מבינים שיהודים אומרים שחסר להם סוכר ונרות, פירושו של דבר שמר להם וחשוך להם. סיפור נוסף זה שספרים על יהודי שהלך לבקר בברית המועצות, פגש שם יהודי, שאל מה שלומך, אמר, אני לא יכול להתלונן. כמה שנים הוא פגש אותו כאן, שואל אותו, למה באת? זאת אומרת, פה אפשר להתלונן. אז למי ש... יש פה כמה ישראלים בקהל, יש פה כמה... אז יש פה כמה אנשים שגדלו על חסמבה, יודעים מי זה? מה זה? כן, חסמבה, כן. הספרים. כן, הספרים של חסמבה, נכון. אז יש פה מסביבי, אולי כמה אנשים באולם, שככה עדיין מפחדים להזדהות, עדיין אסור לספר, חבורת סוד מוחלט בהחלט. ומה שמאפיין את האנשים האלה, שהם נסו בשנים שבהם היו, לא היו יחסים דיפלומטיים בין מדינת ישראל לברית המועצות, ועשו שם כל מיני דברים שהם יספרו עליהם. ואני מזמין את דבי בתור ראשונה קצת ככה לספר. אני מזהיר מראש, אני אהיה ככה קשוח, וכל אחד מהדוברים, מכיוון שיש הרבה מהדוברות, 3 דקות מקסימום. תודה. קודם כל, אני מבקשת להקדיש את דבריי הערב לזכר אליוט בירנבאום, שהיה השותף שלי לנסיעה לרוסיה וגיאורגיה לפני 42 שנה. אחר כך הוא עלה ארצה, ולצערנו מת בטרם עת. וכל מה שאני אספר לנסיעה, אז זה היה יחד איתו. ולפני זה, אני רוצה להודות ל3 אנשים. קודם כל, השותפה שלי בהיגוי וארגון הערב, נעמי שטל, שגם עשתה את המרק הקטעים. יש עוד. יש עוד. אני רוצה להודות ליודיס על כל ההכנות. ואני רוצה להודות לדניאל הריס ריס, שעשה לנו את המצגת המעניינת היפה הזאת. גם שמתם לב שארגנו מזג אוויר מתאים בשבוע האחרון. עבדנו על זה. אז למעשה, אני רוצה לענות לשאלה, מה פתאום אנחנו עושים את זה עכשיו? אז לפני בערך שנה, יצא ספר מטעם מרכז שזר, בנתיב הדממה. וזה ספר שמסכם את כל המפעל הזה, בשנות זה התחיל ממש לקראת סוף שנות ה-60, וזה היה בעיקר בשנות ה-70 וה-80. ובעקבות צאת הספר, חשבנו על הרעיון לארגן ערב לקהילה, שיהיה בחלקו בעברית ובחלקו באנגלית, ושבו אנחנו נספר על החוויות שלנו. התמזל מזלנו, אנחנו עושים את זה במוצאי שבת פרשת שמות, ודווקא הבוקר בבית הכנסת ראיתי שזאת הפרשה הראשונה בה מופיע צירוף המילים שלח את עמי. וזה הזכיר לי סיפור, אני אספר 2 סיפורים וזהו.
סיפור אחד, כשהיינו בגיאורגיה, היינו בבית הכנסת, זה היה בפסח 71, וכמובן בכל גלות מתפללים לשלום המלכות, הנותן תשועה למלכים. אני חושבת שלשלומו יש סיפור מעניין על זה אחר כך. וישבתי בבית הכנסת, ולפעמים כשאני בבית כנסת אחר, חוץ מידידיה שעוד לא היה קיים אז, אז קצת משעמם, אז ראיתי שבתפילה הזאת כתוב סמך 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 ריש, שזה ברית המועצות, כן? SSSR בעצם. אז עשיתי גמטריה, וראיתי שסמך סמך סמך ריש בגמטריה זה 380, שזה בדיוק שווה לגמטריה של מצרים. יציאת מצרים של דורנו זה היה היציאה מברית המועצות. ועכשיו לסיפור האחרון. כשנסעתי לשם, תפרתי כיס מוסתר במעיל שלי. עצם זה שתפרתי משהו זה כבר סיפור ניסי, אבל הברחתי לוח עברי. נתבקשנו, ואנחנו עשינו את השליחויות האלה בעצם מטעם מדינת ישראל והעם היהודי, נתבקשתי להבריח לוח. וחשבתי אז שעד לאותו רגע קישרתי בין הברחה לבין שלושה דברים, סמים, נשק, יהלומים. לא שעשיתי את זה, אבל קישרתי בראש שלי. ואז נזכרתי שקרל מרקס אמר שהדת זה האופיום של ההמון, אז הלוח יכול להיחשב סוג של סם. זה בוודאי נשק להגן על הזהות היהודית, ומאז אני חושבת שזה גם סוג של יהלום. תודה רבה. עכשיו קורי.